מי שלא יחזק את עצמו, תדעו לכם, העולם הזה חזק מאיתנו. העולם הזה ייקח אותנו למקומות, ויראה לנו דברים, ויסיח את דעתנו, ויבלבל אותנו, ויקח אותנו לכל מיני מקומות, וישכיח מאיתנו את המטרה שלמענה הגענו אליה. היום הזה, ואותה אין חוץ מהיום הזה כלום, כי אף אחד גם לא הבטיח לך שיש מחר. אף אחד לא הבטיח לך שיש מחר. הרבה אנשים בעוונות הרבים, השם הצילנו שלא יבוא ולא יהיה, נפטרו צעירים, היו בטוחים שיש להם עוד הרבה שנים, הלכו לישון לא קם. ולהפך, הרבה סקנים העריכו ימים יותר מהצעירים, אז הצעיר מסתכל על הזקן, אומר, סקן, זה עוד מעט מת, והוא לא יודע שהוא מת לפניו. מה אתה יודע מה החיים שלך? מה יש בזה כללים? בין 106, 108, לא יודע מה. וזה צעיר הנח לעולם. אין בזה היגיון, אין בזה שום כללים. שום כללים אין בזה. כל אחד יש לו את היום שלו. ולכן כל אחד צריך לדעת. המוות לא מפחיד. אנשים מפחדים מהמוות. המוות לא מפחיד. המפחיד זה מה שאחרי המוות. מוות זה מוות. בפרט לפי מה שהם חילונים חושבים, מוות זה הצלה בשבילהם. זהו, הוא הולך לשקט. הם לא מבינים שאחרי המוות רק הסרט מתחיל. הסרט רק מתחיל אחרי המוות. המוות מתחיל, מפחיד בגלל שהילודים למות והמתים לחיות. כי אחרי המוות מתחילים רק החיים. זה ספר גשר החיים. הוא מדבר על הלכות אבלות, הוא מספר שם. הוא אומר, העולם הזה למה דומה? העולם הזה עגול, נכון? והבטן של האמא גם עגולה. התינוק נמצא בבטן של אמא שלו. הוא אומר, היה שם שני תינוקות, תאומים. אחד אומר לאח שלו, אללה, אח שלי, תראה איזה עולם. תראה, אנחנו פה, מסתובבים, יש פה מים, יש פה זה. הוא רואה רק את הבטן. מבסוטים. אז אחרי אחד אומר לאח שלו, מה אתה, משוגעת? יש עוד מעט, אנחנו יוצאים מפה 9 חודשים, יוצאים לעולם גדול, עם עופות ובעלי חיים. ובני אדם, ובורסות, ומכוניות, ומטוסים, וספינות, ואת תשאל, שווקים, רחובות, אנשים. תגיד, אתה משוגעת, מי יוצא מפה? אומר לו, יוצאים, טיפש. אחרי 9 חודשים, מי יצא ראשון? זה שהאמין, הוא יצא ראשון. אח שלנו נשאר בפנים, אח שלי מת, אח שלי מת, מסכן, הוא נפל. טיפש, עכשיו יצא לחיות, ואתה פה, אבל. עוד רגע, בום, גם זה הפך חוצה. חשבת? אתם יודעים איך קוראים לבטן של אמא? בהלכה זה נקרא פתיחת, האישה שיולדת נקרא פתיחת הקבר. כך קוראים לזה. זה בשביל, זה ככה לקראת הקודם במשנה. הבטן של אמא זה נקרא קבר. היציאה זה פתיחת הקבר. נפתח הקבר. ככה זה נקרא. חבר'ה, מזכיר משהו, לא? שהקבר נפתח. פתיחת הקבר, רק אז האדם מתחיל לחיות. יא! מה, אני לא מת? מה אתה משוגע, איזה מת? בסך הכל עברת, שלב הבא. שלב ראשון היה מהבטן שלי מהחוצה. עכשיו שלב הבא, מפה לשם. הילודים, למות! והמתים, לחיות! פתאום אתה פותח את העיניים, אתה אומר, וואי, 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 מה זה?